תגידי לי מה כתוב פה בשורה הזאת. לא? כן. פה. נו? סבא קנה חלה. לא, תסתכלי. ספה. מה כתוב? ספה. סבא קנה ספה. יפה מאוד. ומה כתוב פה, בשורה הזאתי? תקראי חזק שנשמע אותה. סבא קנה חלה חמה. יפה מאוד. בואי תגידי לי מה כתוב. בואי נחפש עוד משהו. תגידי לי מה כתוב פה, בשני המשפטים האלה. ותגידי לי חזק שנשמע אותך, טוב? אבא קנה בננה. סבא קנה חסה. יפה מאוד. בואי נחפש עוד משהו. בואי תגידי לי מה כתוב פה, בזה. חזק. חנה. בית חסה. יפה מאוד. כל הכבוד.